הזמנו את הרב אלישע, את אחיו של הרב, לדבר, אז רק שתי דקות, בכל אופן. ושבתם מים מששון ממעייני הישועה. בתרגום תקבלו נולפן חדתין מבחרי צדיקיה. ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים הם, הלך ושתלם בכל דור. אשרינו שאנחנו בדור הזה, שיש לנו את מורנו ורבנו, הרב שלמה אבינר, אנחנו זוכים לפגוש את הרב יום יום במשך שנים, ובעזרת השם עוד אורך שנים רבות וטובות. לראות בעיניים ממש את מה שאחרים זוכים ורואים מתוך הספרים, מתוך המאמרים הרבים, אנחנו זוכים לראות את זה יום יום, לראות ולשמוע. אשרינו שזכינו להיות קרובים אל הקודש, אל המפעל הענק הזה שנקרא הרב שלמה אבינר, תורת ארץ ישראל, תורת הגאולה, תחיית האומה בארצה. המפעל ששייך להמשך הישיר והשופר של הרב צבי יהודה ומרן הרב זצ"ל, גואל התורה גואלת והבאתה לכל בית בישראל. תודה לרב על גאולת המקום הזה, על הישיבה שלנו שמתקיים בה כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. תודה על השיעור הקבוע שמתקיים במשך 40 שנה, שיעור של מסירות נפש על התורה, על הקביעות. אסיים במשהו קצר שאומר, שנמצא בג' אלול, מאמרותיו למקורביו באותם השנים הביא הרב צבי יהודה, כשאנשים התבוננו על דבריו והנהגותיו של הרב, אז הוא היה עונה להם, עד שאתם מסתכלים בי על החוכמה, הסתכלו בי על עירת שמיים. שראינו שאנחנו מצליחים קצת לראות פה במו עינינו, חוץ מהחוכמה של הרב, את כל עירת שמיים, וסופגים את זה לתוכנו. תודה רבה לרב.